תודה רבה. לפני שנגיד, נדבר על שיטת הממשל, אני רוצה משפט ברשותכם על הממשל עצמו. דוח המבקר על השריפה בכרמל שפורסם היום, בדומה לדוח הקודם על המרמרה, הוא כתב אישום חמור נגד בנימין נתניהו על ניהול רשלני וחסר אחריות של ענייני המדינה. שזה מה שמוביל אותי לנושא המרכזי של הכנס הזה, של הספר הזה, וזה לעובדה שמדינת ישראל נמצאת במצב חירום משילותי. יש לנו קואליציה של 94 חברי כנסת, שלא יודעת להזיז 5 בתים שיושבים על גבעה, שלא יודעת להתמודד עם ועד עובדי הרכבת, ושממנה ועדות כמו ועדת רכטנברג או ועדת פלסנר, רק כדי שהיא תוכל למוסס את המסקנות שלהם מסיבות קואליציוניות בהמשך. יש בישראל ממשל, אבל אין בשלטון. הממשל לא מצליח לשלוט, והשיטה הנוכחית היא לא רק בלתי יעילה, היא גם מושחתת, והיא גם מעודדת שחיתות. ממשלת גרמניה, מדינה של 81 מיליון תושבים, שהכלכלה החמישית בגודלה בעולם, מונה 15 שרים. ממשלת שוויץ, מדינה בערך בגודל של מדינת ישראל, 7.5 מיליון תושבים, מונה 7 שרים. ממשלת ישראל, שר החוץ הזכיר את זה פה לפניי, מונה היום 36 שרים וסגני שרים על תקן שרים, והם עכשיו רוצים למנות עוד 4. זו שחיתות. אין איזו מילה אחרת מלבד שחיתות. שאול מופז מונה לפני חודש לשר ללא תיק. מה זה שר ללא תיק? שר ללא תיק זה אומר שהוא שר לענייני לשכה, הוא שר לענייני נהג, הוא שר לענייני תקציבים, הוא שר לענייני ג'ובים לחלק למקורבים שלו, רק דבר אחד אין לו, עבודה. באופן רשמי אין לו עבודה, הוא לא אמור לעשות שום דבר. כשאתה שר ללא תיק, אין לך עבודה באופן רשמי, אתה שר רק לענייני לקבל. והוא כמובן לא היחיד. בוגי אלון אמור להיות אדם הגון. בוגי אלון היה מפקד סיירת מטכ"ל, היה רמטכ"ל, אני מעריך דברים כאלה. מה זה שר לעניינים אסטרטגיים? איזה עניינים אסטרטגיים יש למדינת ישראל שמשרד הביטחון לא ממונה עליהם? בדוח המרמרה יש ראיון עם אהוד ברק, שואלים אותו מה זה שר לעניינים אסטרטגיים, הוא אומר זה לצורכי דבק קואליציוני. זה כתוב בדוח, מה זה דבק קואליציוני? זה אומר שזה סוג של שוחד. ולא רק שהדבר הזה עולה עשרות ומאות מיליוני שקלים, זה מקרין על כל התרבות הישראלית. יש קשר ישיר בין המילים שר ללא תיק לבין איש מקצוע שבא אליכם הביתה ואומר לכם בסוף העבודה עם חשבונית או בלי חשבונית. מפני שהוא אומר לעצמו, אם הממשלה שלי לא מחויבת לניקיון כפיים ולתואר מידות, למה שאני אהיה מחויבת? אם הממשלה שלי לא אמורה להיות ישרה, או אפילו להעמיד פנים שהיא ישרה, למה שאני אעמיד פנים שאני ישר? אם השרים חושבים רק על עצמם, אז אני אחשוב רק על עצמי. קשה מאוד לצפות מאזרחים להיות באופן משמעותי טובים יותר מהממשלה שלהם. אפשר, אבל קשה. וזה לא נעצר שם. כל התרבות של הטייקונים, כל האנשים האלה שמבקשים ללוות כסף מקרנות הפנסיה שלנו ואז רוצים אגח על התספורת כי הם לא הצליחו לבנות קזינו בווגאס, מתחילה מלמעלה. כי הם חיים בתוך תרבות שאומרת, אוקיי, איך אני משיג לעצמי? השרים שלי והממשלה שלי בנויים כולם על העיקרון שאומר איך אני משיג לעצמי דברים, אני אציג לעצמי דברים. אני לא מחויב לשום דבר חוץ מלעצמי, לא לבעלי האגחים שלי, לא לציבור, לא ליושר, רק לשאלה מה שורת הרווח. יש חברות ציבוריות במשק, שלמות, שבהן כולם קרובי משפחה של כולם, וכולם חברי מרכז באותה מפלגה. למה? כי מותר. כי מותר, כי זו התרבות הפוליטית שבה אנחנו חיים, אז זו גם התרבות שאנחנו חיים. אנחנו במצב חירום משילותי, ואנחנו חייבים לשנות את שיטת המשטר, הממשל שלנו, רק שלשינוי ההכרחי, בשיטת הממשל שלנו יש אויבים רבי כוח. כל האנשים שנהנים מפירות השיטה הקיימת יעשו ככל שביכולתם כדי לטרפד כל הצעה לשינוי. כל הצעה לשינוי כולל ההצעה שמונחת בגרעין הספר של אמנון ושל האדם.
זו הסיבה שבגללה יש עתיד לא כוללת בהצעה שלה לשינוי שיטת הממשל, שעולה היום לאתר שלנו ויוצאת היום בכל הפרסומים שלנו. אנחנו חיכינו לכנס הזה המון זמן, ואני מודה לשניכם שנתתם לנו את ההזדמנות. השיטה שאנחנו מציעים לא כוללת את עניין הבחירות האזוריות. להבדיל מהשר ליברמן, אני לא עומד פה כדי לשפוט את השאלה אם הרעיון של הבחירות האזוריות או השילוב של בחירות אזוריות ויחסיות הוא הדבר הנכון למדינת ישראל, אבל אני אומר שגם אם זה רעיון נכון, אנחנו לא צריכים לנסות לבצע אותו בשלב הנוכחי. למה? מפני שכל מי שינסה לטרפד את השינוי, ינסה לטרפד אותו דרך המקום הזה. שם תהיה ההזדמנות שלהם למשוך זמן. הם יבואו ויגידו, תשמעו, בוא, ענפות של משרד הפנים, זה לא הדרך הנכונה למפות את מדינת ישראל בשביל הבחירות האזוריות. בואו נתחיל לעבוד על האזורים, נסרטט את המפות, נבדוק שאין תיקונים, נשב, נעשה, נקים ועדה, נבחן את העניין, נסרטט את העניין, והנה לא קורה כלום. כי זו השיטה הישראלית. כשאתה רוצה למנוע משהו, תמשוך זמן. וסרטוט המפות לבחירות אזוריות, זו הדרך הבטוחה ביותר למשוך זמן ולדאוג לזה ששום דבר לא יקרה. אז ההצעה הזאת נכונה או לא צריכה לחכות לשלב ב'. בשלב הראשון אנחנו צריכים לעשות 4 שינויים פשוטים בשיטת הממשל שלנו. פשוטים, כלומר פשוטים מספיק כדי שאפשר יהיה לכלול אותם בהסכם הקואליציוני הבא שיחתם ביום הקמת הממשלה הבאה. השינוי הראשון הוא שראש המפלגה הגדולה ביותר הוא זה שמרכיב את הממשלה. אז למה זה חשוב? אני אומר לכם דברים שאתם כבר יודעים, אבל להגיד אותם בכל זאת. למה זה חשוב? זה חשוב מפני שהיום, מלבד הסיבוב הסחטני שיש תמיד בתחילת הקמת הממשלה שלה, מי נמליץ עליך לנשיא, למעשה כל אחד ואחד מאיתנו הצביע בבחירות האחרונות בשני פתקים וירטואליים. רק נראה היה שאנחנו מצביעים בפתק אחד, הצבענו בשני פתקים. מי שרצה להצביע בשביל נתניהו, לא צריך היה להצביע לליכוד. יכול היה להצביע לישראל ביתן, יכול היה להצביע לבית היהודי, לאיחוד הלאומי, לשס, ליהדות התורה. היו לו הרבה מאוד מפלגות להצביע להם, והוא ידע שהוא בסופו של דבר מצביע לנתניהו לראשות הממשלה. אבל אם רק ראש המפלגה הגדולה ביותר ישלח לנשיא להרכיב, על ידי הנשיא להרכיב את הממשלה, אנשים יבינו שהם נאלצים להצביע למי שהם רוצים שתהיה מפלגת השלטון. ואז המפלגות הגדולות יגדלו, והמפלגות הקטנות יאלצו להתמזג לתוכן או להיעלם. ומפלגות גדולות הן תמיד אחראיות יותר, ומפלגות גדולות מתעסקות בטובת רוב הציבור. אתה יכול לא להסכים עם דעתן, אבל הן לא מתעסקות רק בסקטור שלהן, הן לא מתעסקות בסחטנות בשביל להשיג משהו לחבר'ה, הן מתעסקות במה שטוב לכלל הציבור במדינת ישראל. אז אנחנו לא נצביע לגוש, אנחנו נצביע למפלגת השלטון, ומפלגת השלטון תגדל, והמפלגות הקטנות יקטנו, ייעלמו כתוצאה מזה. הסעיף השני הוא שצריך להעלות את אחוז החסימה מ-2% ל-6%. אני יודע שרוב ההצעות שנמצאות היום על השולחן מדברות על פחות מ-6%, אבל אנחנו כאמור במצב חירום משילותי. ואנחנו צריכים לגרום לזה שהמפלגות הקטנות יתחילו להסתכל למינה ושמאל ולהגיד או שאני משתלבת למפלגה גדולה או שאני מתמזגת ומתאחדת עם מפלגות אחרות. קחו למשל את המפלגות הערביות. יש 4 מפלגות ערביות. חד"ש, בל"ד ורע"מ תע"ל, זה חיבור אד-הוק כזה. שהן עסוקות מהבוקר עד הערב רק בדבר אחד. בתחרות השמצות על מדינת ישראל. תמיד יש איזה מין תיאטרון כזה, שחנין זועבי עולה לדוכן ואומרת משהו מזעזע על מדינת ישראל, מיד מגיעה אנסטסיה מיכאלי בשביל להרביץ לה, ואחרי זה ברכה אומר משהו וטיבי מסכן את הדיון. הכל הם אומרים, הם רק דבר אחד עושים, הם לא מטפלים בבעיות האמיתיות שיש לציבור הערבי במדינת ישראל. יש לציבור הערבי בעיית קרקעות גדולה, אמיתית, מהותית, מעשית, רלוונטית לחיים שלהם. יש לו בעיה של חינוך. אנחנו נותנים הרבה פחות פר תלמיד למגזר הערבי מאשר במגזר היהודי. זה לא בסדר. זה לא בסדר מפני שהם אזרחים ישראלים ומגיע גם להם. יש בעיה גדולה של תעסוקה לאישה הערבייה. שני הציבורים שלא עובדים מסורתית במדינת ישראל הם הגבר החרדי והאישה הערבייה. אבל יש הרבה מה לעשות לגבי האישה הערבייה. אפשר להקים לשכות תעסוקה ביישובים ערביים שהם מוכוונים לנשים. אפשר לארגן עידוד לעסקים זעירים לנשים ערביות, ושכל 3 נשים ערביות יוכלו להקים עסק קטן.
ולפרנס את עצמם. רק אף אחד לא מטפל בזה. כי המפלגות הערביות עסוקות בתחרות, בלאומנות פלסטינית, ולא בבעיות של הציבור הערבי במדינת ישראל. אם נעלה את אחוז החסימה, ל-6% הם יתאחדו ויתאפלו בבעיות האמיתיות של הציבור שלהם. לא יעשו ביניהם תחרויות מהסוג הזה. והתיקון השלישי, ובזה אני מצטרף לשר ליברמן, זה שאי אפשר יהיה להציע הצעת אי-אמון, להעביר הצעת אי-אמון, אלא ברוב קונסטרוקטיבי של 70 חברי כנסת. 70, זה הרבה גם. כי אנחנו מוכרחים יציבות שלטונית. כי שתי האפשרויות המונחות היום הן רעות. אפשרות אחת זה הממשלה שיש לנו היום, שמחזיקה אחרי מעמד 3 שנים, אבל איך? היא משלמת שוחד. מהבוקר עד הערב, שוחד פוליטי, שוחד כלכלי, תמיד משלמים איזשהו שוחד לשותפים הקואליציוניים, כי ביום הראשון שראש הממשלה מתמנה את תפקידו, הדאגה הראשונה שלו זה לא האופוזיציה, אלא זה שחבריו לקואליציה יפטרו אותו. אי אפשר לנהל בתנאים האלה חנות מקולת, לא כל שכן מדינה או ממשלה. אז אנחנו לא יכולים להרשות את זה לעצמנו שהם יוכלו להפיל את הממשלה או לאיים על הממשלה בהפלתה בכל פעם שלא נותנים להם כל מה שמתחשק להם. לא צריך לתת את זה. זה התיקון השלישי, והתיקון הרביעי הוא שאנחנו צריכים לחזור לחוק יסוד תיקון הממשלה משנת 92 באמת, ושהממשלה תהיה, גודלה יהיה מוגבל ל-18 שרים. זה מספיק. זה די והותר. זה ימנע את השחיתות המובהקת הזאת. זה פשוט, וזה מה שאנחנו הולכים לעשות. זה גם מה שבאתי לספר לכם. אני אומר שוב, אני מאוד אשמח אם תלכו לעיין בתוכנית שאנחנו מעלים היום, בכל המקומות, בפייסבוק, באתר, דיברת, זה שאנחנו משתמשים לא מעט ברשתות חברתיות. אני חושב שזה חשוב, גם זה סוג של שלטון נגיש. ולפני שאני מסיים, אני רוצה להתנצל, זה בדיוק כנס שהייתי רוצה להישאר ולשמוע אותו עד סופו, אבל אני לא צריך לרוץ לטלוויזיה להבדיל מהשר ליברמן, אלא אני נוסע לסדרות, יש לנו שם כנס גדול של הפעילים שלנו, ונראה לי חשוב מתמיד שביום כזה, אחרי 48 שעות של קסאמים וגרדים על הדרום, אני אהיה שם ואהיה שם בזמן ולא האחר, כדי שהם ידעו שאני בא לחבק אותם, ואני מניח שאני אקח איתי לשם את תחושות ההזדהות של כל אדם, כל גבר או כל אישה שיושב פה בחדר. תודה רבה לכם.